הצופים והצופות שלנו הבוקר הזה בטלוס למוריה, שידור ישיר. בוקר טוב לכל החברים שמתעוררים, שעושים רגע סטופ ובאו במיוחד היום לקבל את כל האור המתוק הזה. והיום נמצאת איתי פה אחת והיחידה, לימור שלום, אחות למוריאנית האהובה שלי, שנפגשנו, וואו, לפני יותר מ-10 שנים כבר, ויצאנו ביחד למסע ההתעלות למאונט שסטה. הנה ההר תמיד איתי פה, את מרגישה את האנרגיות? וכבר אמרו להם ככה פתאום כל כך המון שנים, איזה 11 שנים בעצם מהמסע של, או 12? לא, מהמסע שלנו 10 שנים. 10 שנים. באוגוסט יהיו 10 שנים. נכון, קבוצת הרמוניה, זה הייתה. ולימורי, בוקר טוב, איזה כיף שאת איתנו פה. בואי תספרי לי ככה בעשור האחרון, את כל הזמן נוכחת איתנו בטלוס ומגיעה לאירועים, מביאה את הידע, ואת עברת את המסע שלך. בואי תספרי לי, איפה האור הזה נוגע בך היום? תראי, כשהגעתי לטלוס, את יודעת, הייתי אחרי רייקי מאסטר, ומורה למודעות, וכבר מטפלת באנשים, וטלוס באמת נתנה לי עוד מפתחות, עוד כלים, עוד חברים, והיום אנחנו נדבר על גמישות. אז אני רואה בעצמי אדם מאוד גמיש, וחלק מזה זה הרצון כל הזמן להתפתח עוד ועוד. ואני חושבת שאת ההתפתחות הכי הכי משמעותית באמת עשיתי בחמש שנים האחרונות, כשהצטרפתי לאוניברסיטה הקוסמית, ואני תלמידה נצחית של האוניברסיטה הקוסמית, ושם באמת העצמתי את מי שאני. העצמתי את היכולות שלי, קודם כל האישיות. מי שיש כאלה שעוקבים אחריי, אז דיווחתי על הטיול עכשיו שהיה לי לגואטמלה. אני שנים לא הסכמתי לטוס, ואם טסתי זה היה עם כדור הרגעה. ופשוט כל הדברים האלה כאילו מאחוריי, כמו יכולות חדשות, כמו צמיחה חדשה, עוד משהו שאני שמחה פה לשתף אותו, זה שאני הצטרפתי, הרבה אנשים מצטרפים לאוניברסיטה הקוסמית דרך המודולים שלה, המודולים של הלימודים. אני הצטרפתי... אני עוצרת רגע, כי אנחנו היום פה לא באנו לדבר על האוניברסיטה הקוסמית. לא, אני רוצה... אבל חשוב לי שנתמקד, כן, לנו הרבה זמן על הגמישות שלנו, דווקא בתקופה הזאת, כי באמת האוניברסיטה עושה את העבודה שלה, והם עושים את העבודה הנפלאה, וטלוס למוריה מביאים את האור שלנו ממעמקי הפלנטה, ויש עוד המון גופים וקבוצות אור מופלאות של שליחי אור. אני חושבת שאחד הדברים שמאוד מייחדים אותנו ומביאים אותנו לאחדות של כל אותם שליחי האור, התחלת לדבר על גמישות, ובמיוחד בימים הללו, במיוחד בימים שאנחנו נמצאים בסוף המעבר של שנתיים מאוד מאתגרות, שעברו המון המון דווקא, עברנו המון חוויה של קיבעון, אמרו לנו אתם יוצאים מהבית, עשו לכם ככה, עשו ככה, ובתוך כל התקופה של השנתיים, דווקא שלנו את הנושא של הגמישות. איפה את פוגשת היום, אחרי שנתיים, את המצב של הגמישות בעצמך, בתוכך, או אני יודעת שאת מטפלת באנשים, מה את עושה איתם אולי כדי לעבוד על הנושא הזה? אוקיי, אז בואו נדבר רגע בכלל על מה צריך לקרות כדי שנוכל להיות גמישים.
כדי שאני אוכל להיות גמישה, אני צריכה שהסנטר שלי יהיה מאוד, מאוד חזק, אוקיי? כי מה מונע מאיתנו להיות גמישים? מה שיכול למנוע ממני להיות גמישה זה פחד. פחד שיזיזו לי את הגבינה שלי, פחד שאני לא אהיה מספיק חשובה, פחד שאני אשגה או אחשל. וככל שאני יותר בטוחה במי שאני, ככל שאני יותר בטוחה ככל שאני יותר סומכת על עצמי, קודם כל, סומכת על עצמי שלא משנה מה יקרה, אני אהיה בסדר. אני ידע להתנהל ולג'נגל בעולם הזה שהרבה רואים אותו כמקום נורא מאיים, אבל הוא מגרש משחקים. וככל... האם את חושבת שבתוך הגמישות, למשל, אנחנו רוצים לקחת את המושג או את האנרגיה של גמישות, להרחיב אותה, בתוך הגמישות יש אמונה? אמון, קודם כל, אמון ואמונה, בהחלט, בהחלט. וככל שאני יותר מאמינה בעצמי, ככל שאני יותר מבינה שכל הבא לפתחי בא לפתח אותי, ככל שאני מבינה שאני ייצוג קטן קטן של נשמה אדירה, של גוף אור תבוני ועצום בורא מציאות, הרי נבראנו בצלמו, זה לא שיש לו עיניים ופה, וזה כלי שאנחנו, כלי טכנולוגי שקיבלנו בשביל להתנהל פה, אבל נבראנו בצלמו זה אומר שאנחנו יכולים לברוא את המציאות שלנו. וכשאני מבינה את זה, אז קודם כל אני מבינה שכל מה שהגיע אליי, איכשהו בראתי אותו לא במודע ברוב הפעמים, לצורך ההתפתחות שלי. ואז אני מבינה שאני גם יכולה לברוא אחרת. ופה נכנסת הגמישות, כי בעצם בגמישות יש אחריות. אני לוקחת אחריות על החיים שלי, אני מסתכלת על איפה אני עכשיו, ומפה, מתוך היש הזה, אני רוצה להמשיך ולהתפתח. ידעת, הכהן הגדול אדם הזה מקסימה שאת אומרת, כי הוא מדבר איתנו המון על אחריות אישית ועל בגרות רוחנית, וזה בדיוק הזמן. ואם אנחנו מדברים על גמישות, אז אני זוכרת שקראנו את הספר של הלכות הממד החמש של אורלי לואיס ג'ונס, אנחנו מפרסמים אותו, וכתוב שם בדיוק מה מרכיב את כל המכלול של הגמישות, כי להיות אדם גמיש זה בעצם לאפשר לעצמך לצאת אל מעבר למוכר, לכאן ועכשיו, להרחיב את התודעה ובעצם להיפתח אל הממד החמישי. זה הממד שבו אנחנו מעלים את עצמנו, כמובן יש עוד ממדים יותר גבוהים, אבל המאסטרים מורידים את עצמם, ופה יש לנו את נקודת ההשקה של אותם מתנות שאנחנו מקבלים בגמישות. אני רגע רוצה לעצור ולבקש מכם, כל מי שנמצא איתנו, תכתבו את השם שלכם, ואיכן אתם הייתם צריכים גמישות בחיים שלכם, אוקיי? איפה אתם חושבים שהייתם רוצים להביא את הגמישות אל החיים שלכם? בואו רגע נתחיל לעבוד קצת, אם יש שאלות תוכלו לשאול את לימור, תכתבו ואני אענה. לימור, איפה את שמת לב שבעצם לא הייתה אולי גמישות בחייך והכנסת אותה אל תוכך וכיצד זה שינה אותה עולמך? איפה פגשת הגמישות? אני אגיד לך משהו שהוא מדבר עליי והוא מדבר על הרבה כמונו. מורים רוחניים או מטפלים או הרבה פעמים אנחנו נורא בטוחים שאנחנו יודעים שהדרך שלנו זאת הדרך ובעצם זה מכניס לנו סטגנציה, חוסר גמישות ואני חושבת שהמקום שהכי שינה אותי אוקיי, אז אני אומרת שאני חושבת שדווקא אנחנו כמורים, כאנשים שמובילים אנשים אל האור, ויש הרבה כמונו, רוצים, אני אוהבת את המשפט הזה של אוהריה, של להסכים לדעת שאני לא יודעת, שיש דברים שאני עוד לא יודעת, שיכול להגיע אליי חדש, ואז אני תמיד פתוחה ללימוד ולהתפתחות, ושם אני חושבת, הייתה פריצת הדרך שלי, בהסכמה לדעת שלא הכל אני יודעת, אני במקור שלי אדם מאוד ביקורתי, ולמדתי להפוך את הביקורת לבקרה, אני רואה דברים, אני מבינה, אני מבינה שזה לא בהכרח מה שאני חושבת, או מה שאני יודעת, או זה לא חייב להיכנס לתבנית שאני חושבת שככה דברים צריכים להיות, ומהמקום הזה אפשר להתפתח, כי במקום הזה אפשר לגלות הרבה יותר חמלה, והרבה יותר אהבה,
ואז, ושם אנחנו צומחים באמת. זה באמת מקסים מה שאת אמרת, המשחק מילים הזה, ואנחנו באמת רואים, מבינים שברגע שאנחנו מאפשרים לעצמנו להקשיב יותר, פשוט להקשיב למישהו אחר ולפתח את כל התרגול, את התרגיל הזה של הקשבה, ולא ישר לומר דרך הפילטרים שלנו מה אני רואה או חושבת, ובאמת בהקשבה כמה עולם נפתח, ואחד הדברים שאני באמת מוצאת בגמישות היא שזו מתנה נפלאה שברגע שאנחנו מגמישים את עצמנו אפילו בפן הפיזי כמו ספורט, שאנחנו יודעות שספורט מביא את הגמישות לגוף שלנו, אז עשו מחקרים וראו שברגע שאנחנו מפעילים את הגוף ועושים ספורט, זה גם מביא לגמישות תודעתית, מחשבתית, ומאפשר גם למוח וגם להפך. הרוב האנשים שיש להם בעיות מפרקים, או שאין לה, זה בדרך כלל יהיו אנשים שגם בגמישות המחשבתית הם קצת קשה להם. זה עובד, הרי הגוף שלנו הוא חלק בלתי נפרד מההוויה ומהמחשבות ומהאמונות שלנו, וזה עובד לכל הכיוונים. אני תמיד אהבתי את הדוגמה הזאת של יש את אני לא יודעת אם את זוכרת, הייתה תקופה שהתפרסמו כל מיני כתבות על המורות של הבנות של ההתעמלות קרקע. הבנות של ההתעמלות קרקע הרי הן גמישות מעבר לרגיל. והייתה כתבה על המאמנות שלהן, כמה הן נוקשות וכמה הן מחזיקות אותן קצר וכמה, ובעצם הבנתי שמה שהבנות האלה שהן כל כך, הגמישות שלהן היא מעבר לגבולות הרגילים, והן גם נתנו, זה הכללה כמובן, כן? אבל זה גרם לי אז לחשוב על איך הם אפשרו למישהי כאילו להשתלט על החיים שלהם בדרך כזאת, כי אנחנו רוצים להיות גמישים, אבל אנחנו גם רוצים לדעת את הגבולות שלנו. נכון, נכון כי מאוד. כי הגמישות, כשהיא באה, אני משפט אחרון, כשהגמישות באה מקו אמצע, אז היא לטובתנו, אבל גמישות יתר, או גמישות שבאה מלרצות, אז היא כבר לא לטובתנו. נכון, זה מאוד מאוד חשוב מה שאמר. אז בואו רגע ניקח את עצמנו ככה ביום רגיל, בואו נדמיין ונראה, איזשהו מצב או סיטואציה שבו אנחנו יכולים להיות גמישים או משהו נתקלנו, ואיזה עצה את נותנת או איזשהו תרגיל למישהו שקשה לו לזוז מהמשבצת שלו במקרה מסוים והוא נתקע, מה עושים אז? אני אולי נעשה תרגיל קצר, בא לכם כן? שנעשה תרגיל קצר בדמיון מודרך? כן. אז בואו נעשה תרגיל קצר. אוקיי. אז בואו, כמה אנשים יש איתנו? אני לא יודעת, כי אני לא מול אפל. אוקיי, טוב, אבל גם מי שיעשה את זה אחר כך, גם מי שיצפה אחר כך יוכל לעשות את זה. נכון. אז בואו רגע נעצום עיניים, ונדמיין, הגוף שלנו הרי הוא לא מוצק כזה כמו שהוא נראה לנו, אנחנו מלא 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 חלקיקים. נכון. אז בואו נעצום לרגע עיניים, ונדמיין את הגוף שלנו, איך הוא מלא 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 חלקיקים גמישים, דינמיים, אנרגטיים, אנחנו שדה של אנרגיה. והשדה האנרגטי הזה הוא יותר גדול מהגוף הפיזי שלנו. אז בואו ממש ממש נאפשר לעצמנו להרגיש או לראות את זה, את כל החלקיקים האלה, הדינמיים. ועכשיו אנחנו רגילים לתבניות, אנחנו אוהבים את עצמנו במקרים רבים כמו אני, אתה, יש לנו את המסגרת הזאת שלנו, אבל כשאנחנו ערים לזה שאנחנו שדה אנרגיה, אז אנחנו יכולים עכשיו לדמיין איך שדה האנרגיה הזה מוציא איזושהי שלוחה לאיזה מקום אחר, ומוציא עוד שלוחה של אהבה לעוד איזה מקום. אפשר ממש לדמיין איזה סיטואציה או איזה מקום שאנחנו מרגישים שדורש מאיתנו יותר גמישות, מקום שמפחיד אותנו, מאתגר אותנו, אדם שמאתגר אותנו, וממש בעיני רוחנו לדמיין איך אנחנו מוציאים מאיתנו את החלק מהשדה שלנו ועוטפים את הדבר הזה באהבה. והדבר הזה גם יודע להתעלות למבט על, כי הרי כשאנחנו יודעים להסתכל על סיטואציות ועל האתגרים שלנו ממבט על, הרבה יותר קל לנו להתגמש ולהבין את התמונה הגדולה ולצאת מהסיפור שלנו שאנחנו מספרים לעצמנו, להיות פחות קורבניים. אז באמת ההמלצה שלי היא להזכיר לעצמנו כל הזמן מי אנחנו באמת. להזכיר לעצמנו שאנחנו הרבה מעבר
למחשבות שלנו ולאמונות שלנו ולגוף שלנו ולמחלות שלנו וגם לתארים שלנו ולרכוש שלנו. אנחנו גוף אור עצום ותבוני שבא לפה לצורך התפתחות. נכון, וגם לזכור שאנחנו בעצם הבמאים והמפיקים, ואנחנו יכולים בכל רגע נתון להיות מאוד גמישים, ולהניע מחדש את התסריט שאנחנו רוצים לכתוב, כי אכן אנחנו גוף אור, אבל מוצק, בחרנו להגיע לכאן כדי להגשים את עצמנו מהלכה למעשה, ואנחנו בהחלט יכולים ליצור את הגמישות, על ידי כך שאנחנו אומרים, אוקיי, עד היום הייתי, והייתי הבמאי, והייתי שחקנית פה ושחקנית שם, ויצרתי לעצמי איזשהו עולם, אבל רגע, סטופ, ואנחנו אלה שיכולים לבנות את החזון החדש, בטלוס למור אנחנו עובדים הרבה על חזון והגשמת חזון, מהלכה למעשה איך אנחנו בעצם נוכחים כאן ועכשיו, על ידי תקשורת עם המשפחה שלנו מטלוס, מאותם ימי למוריה לפתוח את הזיכרונות בתוכנו, אבל עם הרבה דגש להביא את החזון ופשוט ליצור את הקריאשן. אני חושבת שבכלל בשביל ליצור את הקריאשן צריך גם גמישות. כי מה קורה הרבה פעמים שנגיד אדם מסוים רואה חזון, אבל לא יצא לו בדיוק כמו שהוא ראה. ופה יש שיעור מעניין. אבל פה אנחנו צריכים להגדיר מה זה חזון. כי חזון הוא הרבה מעבר לפיזי. חזון זה מי אני בוחר להיות. איך אני רוצה להתעורר בבוקר, מה הערכים שלי, ואז יותר קל לנו להיות גמישים, כי אנחנו לא במוחלטות, אנחנו במובהקות, וכשאני במובהקות כלפי החזון שלי, אוקיי? זאת אומרת, אני יודעת שאני רוצה לפעול על פי ערכים של נדיבות, וחמלה, ואהבה. אז התבנית הזאת היא משהו הרבה יותר רחב, מאשר מישהו יש לו חזון להיות המנכ״ל של חברת, זה לא חזון. הרבה פעמים אנשים מתבלבלים בין מטרה לבין חזון. כי אם בתוך החזון שלי יצרתי לי מטרות, אז גם אם בדרך הם השתנו, כי גדלתי, כי משהו בא לפתחי, החזון שלי לא נפגע. החזון שלי הוא עדיין שם. הגמישות מתאפשרת לי פה בעולם החומר. נכון. אנחנו צריכים לזכור שגם בשביל לברוא את הוויז'ן, זה לא מגיע ממקום מנטלי, זה בא ממקום של הלב, של תשוקה, של תחושה, של להרגיש, של לשמוע, של לראות, ובעצם לנוע מתוך המקום הזה. את יודעת, אני עכשיו, אנחנו יודעים אחרי בתקופת הקורונה, שהמון גופים ישנים מתפרקים, המון גופים שלא יהיו גמישים כמו מערכת הבריאות, מערכת החינוך, אנחנו רואים אל מול עינינו, בגלל מקום שבו היה תקיעות הרבה זמן, אנחנו רואות חוסר גמישות, ובעצם הכל מתפרק. את הפוסט שלך. אז הפוסט שלי שהעליתי אותו השבוע, ואני באמת במערכת כבר 25 שנה, ואני שמה לב ומרגישה את השינויים תוך כדי, ויש שינויים עצומים. בואי נעשה איזשהו תהליך של בניית עם כל החברים שנמצאים איתנו היום. בואו ניקח רגע את עצמנו אל מקום של הגמישות, ונעשה תהליך על מערכת החינוך בישראל ובעולם, למען הילדים החדשים. אני יודעת שהרבה ילדים באים לבית ספר, אחרי שחקרתי את זה לא מעט, ושאלו שאלות בכל מיני תהליכים שאנחנו עוברים, ואני עוד בבית ספר מוביל, תיכון חדש תל אביב, בית ספר פתוח, נפלא, יצירתי, ועדיין רוב הילדים אומרים, אנחנו באים בשביל החברים, וקצת על הדרך לומדים. הרוב הם לא לומדים. העניין הוא שאנחנו צריכים גם להיות גמישים, כי גם הלמידה מאוד משתנה בתקופה של, אנחנו כבר עוד רגע במאה ה-21, באמצע המאה ה-21, אנחנו אולי לא זקוקים למורים, אנחנו לא זקוקים לטקסטים כדי לשנן ולפלוט, ההוראה היום היא אחרת, הלמידה בעצם של הילדים, את רואה בטח את הנכדה שלך, אני רואה את הילדים שלי, שהם לומדים דרך המדיה, אז גם פה נדרשת גמישות. אז המערכות הישנות שלנו, בואו ניקח ככה כל אחד לאן שהוא מתחבר, יראה את אחד מהארגונים, בואו נעשה עבודה על גמישות לאותם ארגונים, יש לנו את הארגון הצבאי, שאני לא יודעת, אני לא יודעת כמה את מעורבת בו, הבנים שלי בדיוק שם, אז הוא מאוד מאוד משתנה, הוא מאוד מאוד משתנה, הוא מנסה להיפתח כן לגמישות כמה שהוא יכול, מערכת הבריאות, הכלכלה, המערכת הכלכלית העולמית, אנחנו נראה שינויים מאוד גדולים, הכהן הגדול אדם מדבר איתנו על זה כבר מספר שנים בעשור האחרון, והנה זה קורה עכשיו. אז בואו נעשה איזשהו תהליך תודעתי. לכל החברים שנמצאים איתנו, אני באמת לא יודעת כמה, אבל יבואו אחרי זה. בואו ניקח את כל
תודעה חדשה שנולדת ברגע זה. בואו נראה את עצמנו יושבים במקום נוח ושקט, בפירמידה. אנחנו היום ביום שישי. יש לנו את השקט, יש לנו את האפשרות לברוא כל מה שאנחנו רוצים. דיברנו על בריאה, על חזון, דיברנו על גמישות. בואו כל אחד מהמקום שבו הוא מכיר ויודע, יבחר את אחת מהמערכות שהוא מרגיש שהן תקועות בישראל, במדינה שלנו. בואו נעבוד קצת על החברה שלנו. אנחנו קבוצה של אנשי אור מופלאה, כל החברים שנמצאים פה מודעים, נוכחים. תכתבו אולי אחר כך בפייסבוק עם איזה מערכת פעלתם ועבדתם, ובואו נשלח ונראה בתודעה הזאת שלנו בתוך הפירמידה האישית. נדמיין את אותה מערכת שתקועה ולא זזה, ואין בחדשנות. ממש נרגיש את האנרגיה כמה היא תקועה שם. אני עולה למעלה במערכת החינוך, למעלה, למעלה, למי ששם למעלה. ובואו נראה כיצד אנחנו מחוללים מהפך שינוי, רפורמות חדשניות. בואו נראה איך אנחנו עוברים מחינוך לחניכה. מעולה, מחינוך לחניכה, מבריאות להבראה, מכלכלה ששולטת לכלכלה חופשית. בואו נראה כיצד אנחנו פותחים את היכולות התודעה שלנו לחבר'ה צעירים שמגיעים ויושבים בארגונים האלה, בפירמידה, בטופ, וכבר רואים שגם אין פירמידה, שהשיח הוא מעגלי, תוך כדי שיתוף. נראה כיצד הצעירים מתברגים לאותם מקומות ומביאים את הגמישות המחשבתית, התודעתית לחדש, עם צבעים חדשים, עם צלילים חדשים, עם מערך הבנה אחר. אפשר לזמן את קרני הבריאה ולתת לכל אחד מהארגונים את הקרן המתאימה עם הצבע המתאים של אותה קרן. לראות כל אחד מהארגונים איזה צבע הוא מקבל. אני שולחת לצבא הגנה לישראל את הקרן הברודה. למערכת החינוך אני שולחת הכתומה, החיים והתחייה, רעיונות חדשים, דרך חדשה לגמרי. מה את שולחת, לימורי? וואו, אני שולחת לממשלה שלנו. קרן. הממשלה שלנו. ההערה. ההערה, תודה רבה, קרן ההערה. בואו נראה כיצד הנציגים שלנו מקבלים הערה. לא רק שלנו, בכלל נציגי כל העולם. נציגי כל העולם לגמרי. בואו נראה כיצד הפלנטה כולה מתעוררת אחרי שנתיים של שליטה וקיבעון לחופש מופלא, לגמישות, לאפשור. 100 שנים של שליטה. ואף יותר. ואף יותר. את הכל משתחרר ונראה כיצד עד 2025, כפי שאדם מראה לנו, יש פתיחה מהותית ביותר. בואו נראה כיצד... עוזר לנו לעשות את הפתיחה הזאת, הוא מהלך הלואר, ואני רוצה באמת להכיל אותו, הוא לא צריך אותי בשביל זה, אבל מהלך הלואר שמגיע לכדור הארץ, באמת מתפשט על כל המוסדות האלה. בואו נראה כיצד יש גמישות לקבל את התודעה, שיש לנו תקשורת חוץ גלקטית, עם תרבויות אור נוספות, עם ציוויליזציות נוספות, שמגיעות ללמד אותנו את החדשנות, את התודעה הגבוהה לטובת אזרחי פלנטה הארץ. נשום עמוק. וכך קורה בתודעה ערה אחת. וכך קורה. אנחנו נזכור את היום הזה. אנחנו היום ב-27 למאי 2022. אנחנו נזכור את היום הזה, לימורי. אז רגע לפני סוף השידור, יום שישי בבוקר, מה את רוצה לאחל לכל מי שצופה בנו? אני באמת רוצה לאחל לכל אחד ואחד מאיתנו שנמשיך להתפתח, שנדע שתמיד יש עוד לדעת, שנדע, שנחפש, שכל הזמן נהיה סקרנים לאיך אני עוד יכול לגדול, מי עוד אני, מה יכולה להיות הגרסה הבאה
היותר טובה, טובים אנחנו טובים, שנזכור שאנחנו שלמות מתפתחת, שזה גם ביטוי שלמדתי מילו הארי, השלמות מתפתחת, זה אומר שאני לא מושלמת, אבל אני שלמה ושלמות, ואני כל הזמן מתפתחת. ואז בעצם כל אחד מאיתנו יביא את השינוי. זה מה שאנחנו לגמרי עושים. כל אחד מאיתנו צבע וצליל וטון ואלוהות הרה, ואנחנו כל הזמן בצמיחה בספירלה, עולים ועולים ועולים, מתרחבים וגדלים עד האין סוף. עדיין אני אומרת, זה הגלגול האחרון שלי בפלנט ארת. וואלה, בחרת שזהו. אני אבוא לעזור לכם. אה, זהו, נראה לי שאני גם אבוא לעזור. כן. לא, אבל אני אבוא בפיז. דווקא בא לי להיות ילדה חדשה יום אחד. אז לימורי, קודם כל המון תודה על כך שהיית איתנו פה בבוקר הזה, ואני מאחלת לך שאתה תמשיכי ליצור בדרך המופלאה שלך, את אור ענק בפלנטה, ולשמוע עוד מלימורי, יכול לקבל את הטלפון, אחר כך נעלה אותו, ונעלה גם את הסרטון לניוזלטר, ולכם אהובים מי שהיה איתנו, ומי שעוד יצפה, שיש שבוע נפלא, שבת שלום קודם כל, ושבוע נפלא, ואנו ממשיכים צעד צעד להמשיך ולהפיץ ולהפיץ ולהפיץ, כל אחד על פי ליבו. המון אהבה. ביי ביי, שבת שלום, חיבוק. ביי לימורי.